תראה, בשפה העברית, מה שנקרא ארבע רוחות השמיים, כן. ובהזדמנות אני אראה לך איזה תרשים שאתה תראה. השפה העברית זה דבר פשוט. ההתמצאות בשטח זה דבר פשוט. יד שמאל, שמאל, זה תמיד צפון. שאומר, יד שמאל זה תמיד צפון. על סמך? על סמך אני אסביר לך. אוקיי. יד ימין? דרום. זה תמיד דרום. תימן, תימנה, נגבה, זה תמיד דרום. ימינה, תימן, המילה תימן, באה מהמילה ימין. כלומר? יד ימין, דרום. תימן זה ימין? כן. מה, איפה זה ממוקם מימין? זה בדרום. נכון. מזרח זה קדמה, קדימה. מולי. אם מזרח קדימה, אז... מערב זה אחורה. ים התיכון, בשפה העברית, היא לא נקראת ים התיכון, היא נקראת הים האחרון. הים שאחורה. ים המלח נקרא הים הקדמון. מה שקדימה. קדמון הוא קדימה. קדימה, זאת אומרת במזרח. איכן שהשמש זורחת. ובים התיכון, מה קורה? השמש שוקעת. שוקעת. זאת אומרת, זה מסתדר הכל, נכון? אם מערב זה אחורה. כן. אם דרום זה ימין, יד ימין. אם מזרח זה קדימה, אז ברור ששמאל זה צפון. אוקיי. ויש אזכורים לכך בתנ"ך. אוקיי. לדוגמה, אברהם אומר ללוט, אם אסמאילה ימנה, אם אתה הולך לצד צפון, אני הולך לצד דרום. אם אתה הולך לצד דרום, אני הולך לצד צפון. בארץ העבריים. בארץ העבריים. בלבד. בלבד. זה עברים מדברים, זה ההתמצאות שלהם בשטח. אבל בוא ניקח מפה. טוב, נשים אותה על המסך. כן, ניקח מפה. כן. כן. בוא נגיד שרואים. בוא נאמר. כן. הנה, כן. כן? כן. תעשה קצת יותר לפה. איפה? זה אור כסדים. כן? כן. זה חרן בערך. כן. זה חרן. כן. זה ארץ ישראל, ארץ כנען. אוקיי. זאת אומרת שלפי הסיפור בתורה, אברהם בא ממזרח. למערב. למערב. השפה העברית זה תמיד לכיוון הוא ממערב אל המזרח. אז איך הוא דיבר עברית עם מושגים? לא, תסביר לי, מה זה השפה העברית היא תמיד ממערב למזרח? בשפה העברית קדמה זה לכיוון מזרח. זאת אומרת, הכיוון הוא אל המזרח. נכון. הפנים אל המזרח, ההתקדמות אל המזרח. פנים הארץ. אל פנים הארץ, מן הים. אל פנים הארץ, ממערב אל המזרח. פה המהלך של אברהם... הפוך. הפוך. אז איך הוא אומר ללוט, אם אסמאילה תימינה, איך הוא אומר ללוט, אם אתה הולך לכיוון הצפון, זאת אומרת יד שמאל, אני אלך לכיוון יד ימין שלי. הרי אם הוא בא ככה, הוא בא ככה, הכיוונים שלי בדיוק הפוכים. זאת אומרת, מה, הוא אימץ, הוא הגיע לארץ כנען, וכבר מיד הוא אימץ את הכיוונים החדשים של ארבע רוחות השמיים של האב העברי הילידי של הארץ הזאת, בעוד שהוא זר. אתה מכיר זר שבין רגע מאמץ את המושגים הגיאוגרפיים, ההתמצאות בשטח של עם ילידי? אני לא מכיר דבר כזה. באיזה שפה בעולם יש שקדמה מזרחה? קדמה מזרחה. שפה. אין. באיזה שפה בעולם, אזרח ומזרח זה אותו שורש. זאת אומרת, יליד הארץ, אזרח הארץ, הוא מי שרואה את הזריחת השמש מולו. רק בשפה העברית. כן. השפה העברית נולדה פה בארץ. מצרי לא קורא לים התיכון, הים התיכון. איטלקי קורא לים התיכון, הים התיכון. העברי קורא לים התיכון, הים האחרון. מצרי קורא לים התיכון, בשפתו, הים הצפוני. כן. כי זה ממוקם צפון לו. אז אנחנו יודעים שהשפה המצרית היא ילידית של ארץ מצרים. והשפה הרומאית היא ילידית של איטליה. והשפה העברית היא ילידית של ארץ העברים. אבל עבור זר, מאיפה המושגים האלה? זאת אומרת שהסיפור הזה... נכתב על ידי יהודאים שחיו בארץ, הוגלו לבבל, והם דיברו
בשפה העברית של, של התושבים, של התמצאות בשטח, של תושבי ישראל. ושכחו שהוא בא הפוך. שהוא בא הפוך. לא נעלה על הדעת שהוא עשה את ההגירה שלו באחורנית, נכון? לא. בהליכה אחורנית. זאת אומרת, הוא מיד התנהג כעברי... כעברי ילידי. ותיק. ותיק. בשפתו ובהבנת הכיוונים. בדיוק. ירש, כן. זה אומר שזה נכתב על ידי יהודאים, תושבי המקום, שהוגלו לבבל, והם עדיין עם המושגים העבריים שלהם.